עם שלא רוצה חוקה, עם שלא רוצה זכויות, ישיג את מה שהוא רוצה. זה הדבר... בכל דיון על מערכת המשפט עולה שוב ושוב שם אחד, אהרון ברק, שופט בית המשפט העליון בדימוס, אחד מאבות המשפט הישראלי. הוא לא מרבה לדבר, אבל על הרפורמה של יריב לוין הוא לא יכול היה לשתוק. מיד נהיה כאן עם שר המשפטים. העם קרוע. זה לא נכון שאנחנו העם בחרנו בממשלה הזאת. את הממשלה הזאת בחרה הכנסת. לא העם בחר אותה. אבל העם בחר את הכנסת. ויש פחות או יותר חצי-חצי. הרפורמה הזאת... הפרופסור אהרון ברק בהרצאה פומבית אשר הוצגה על ידי אבי פירסט בערוץ הראשון לפני כמה ימים, אומר שלעת הזאת, בגלל האג'נדה של הפרופסור רות גביזון, אינה מתאימה להיות חברה בבית המשפט העליון. האג'נדה שלה היא כידוע הרצון שלה לצמצם את האקטיביזם השיפוטי שכל כך מאפיין את השופט ברק. באולפנינו בירושלים, השופט בית המשפט העליון בדימוס, אליהו מצא, ערב טוב לך. ערב טוב. אציג לך את כמה מן הדברים שאומר הפרופסור ברק, הנה. אני חושב שלעת הזאת, האג'נדה הזאת שלה, היא לא אג'נדה ראויה לבית המשפט העליון. אבל אני לא הייתי אומר את זה, וגם לא הייתי מצביע כך, לולא היא העלתה את האג'נדה שלה. השופט מצא, אתה חושב שהפרופסור ברק שוגה? אני אינני רוצה לחוות דעה לגבי ההתבטאות הזאת. מה שאני יכול לומר, שההתבטאות הזאת, מקומה הטבעי, לדעתי, היה בוועדה לבחירת שופטים. לאורך השנים, אתה ודאי מודע לזה, נשמעו נגדכם טענות על נפוטיזם. העובדה שאליקה התמחתה בבית המשפט העליון, גם שתי בנות שלכם, העובדה שילדים של שופטים אחרים. הגישה אז הייתה גישה לא נכונה, שאפשרה לילדים של שופטים להתמחות, לא אצל האבא שלהם, אבל אצל שופטים אחרים. זה נפסק, ואני שמח שזה נפסק. לא חשבת בזמנו שזה פגום? משום מה לא. רבים מכם אני מכיר גם ממבצעים משותפים, גם מעבודה משני הצדדים של המסדרונות במטה הכללי, ומכתב 555 אנשי צוות אוויר היה באמת אירוע מכונן, כאשר קבוצת איכות של אליטה משרתת בפועל, במעשים, לא בדיבורים, קובעת עמדה בנושא עקרוני שנמצא על הפרק, נאשם בפלילים לא יכול לכהן כראש ממשלה בישראל. ועל הדבר הזה אני פשוט רוצה לומר לכם תבורכו.
בישראל מדובר בניסיון הפיכה שלטונית בחסות הקורונה, ותחת צל מתעצם. המהפכה החוקתית אשר הוכרזה על ידי כבוד נשיא בית המשפט העליון לפני שנים אחדות, הייתה בפועל להפיכה שלטונית, המסכנת כיום את יסודותיה המקודשים ביותר של הדמוקרטיה הישראלית. גם אני לא חסיד של הסבירות. אני מוכן... אתה מוכן לבטל את עילת הסבירות המיתולוגית? כן, אני מוכן לבטל... כותרת. לא, זה לא כותרת, זה פסיק. אני מוכן לבטל את עילת הסבירות, היא מילת תפקיד חשוב, אבל יכול להיות שהגיע זמנה. של 99. תשמע, אני לא סובל כידוע מעודף צניעות, אז אני יכול להגיד לך שאובייקטיבית, אם חס וחלילה ביבי נעלם באיזה יום בשבוע הבא בצהריים, ויש אפשרות של הידרדרות עם החזבאללה או עם האיראנים, או איזה משבר, והמשבר הכלכלי-חברתי נמשך, צריך לקבל הכרעות לגבי טראמפ, סיפוח, כן, לא. אז באופן אובייקטיבי אני יותר מתאים ויותר בשל מכל בן אדם אחר במדינה לקחת את ההגה. יש לי חבר, היסטוריון, שאמר לי פעם, אהוד, לך יקראו כאשר יצופו גופות בירקון. הוא אומר, אבל אני מבקש להדגיש, לא יצופו גופות של שוהים בלתי חוקיים מהשטחים, לא של ערבים ישראלים, יצופו גופות של יהודים שיהודים הרגו. אני עושה ככל יכולתי, כולל בלסייע לגייס כספים ולהביא לזה שהמחאה הזאת תעברם ולא ראוי את השם שלך לג'פרי אפסטיין וזה, למה אתה לא תובע אותנו? סליחה, אני אתבע בזמן, אני חושב שזה לא מעניין. יש כרגע דבר פי כמה חשוב, זה המחאה. אז אני אומר לך, אני מנצל את ההזדמנות שאני מדבר איתך ושומעים האזרחים. אני אומר, המחאה הולכת לעבור שלב. כמו שנתניהו משנה את דרכו מחקיקת בליץ שנעצרה לסלאמי פולני, המחאה צריכה לשנות את דרכה ולהפוך ממחאה שקטה ותרבותית למחאה שנוקטת באי ציות אזרחי, אי ציות בלתי אלים אזרחי, זה אומר מרי אזרחי. זה אומר שורה של צעדים, לך לא, אני שואל אותך, מה זה מרי אזרחי? להפסיק לשלם מס הכנסה? בין היתר. מה עוד? כל מיני דברים. תן לי דוגמאות, אהוד ברק. אתה מכיר היסטוריה הרבה יותר טוב ממני. חסימות של צירים, התנגשות מבוקרת, לא חוסמים מספיק, חסימות של צירים, השבתות, שביתות מיסים, חרמות. אני לא הולך לספר לך את התוכניות, אני אומר לך ואני אומר לאזרחים. אבל על מה המחאה אם כרגע עצרה הרפורמה, המהפכה עצרה? עוד פעם, אני פעם שלישית ב10 דקות אומר לך, המהפכה המשטרית לא עצרה. מה שקורה עם המעוז, מה שקורה בחומש, מה שקורה בגל"צ, מה שקורה בניסיונות האלה, סליחה. יש כבר תוכנית סדורה כזו? כי אתה אמרת, יש תוכנית, אני לא אגלה לך, יש כבר מהלכים מתוכננים? אני לא אמור לשווק את הרעיונות, ואם הייתי יודע את הפרטים, לא הייתי אומר לך. אני רק אומר לאזרחים, כאשר תבוא הקריאה והיא תבוא, לצאת ולהפגין בצורה הרבה יותר חריפה מאשר עשו עד עכשיו. משהו שלא ראינו עד היום? משהו שלא ראיתם עד היום. אני קורא לאזרחים להיענות ולבוא משום שהאיום לא הוסר כל זמן שאין גניזה מוחלטת מהחוקים של החוקים. מרי אזרחי זה דבר חשוב מאוד, והוא כולל בין היתר חסימת צירים. לא היינו מגיעים לאן שהגענו כחברה מודרנית בלי רוזה פארקס שהתיישבה במרי אזרחי במקום ששמעו רק ללבנים.